עולה להופעה השנייה של העונה והראשונה ברכב הפותח. אנחנו נדבר על זה אחר כך. עם הכדור החופשי הזה. כן, אמיר אדרי לא נותן שיפתיעו אותו. ומגיע אל הכדור הזה. תן ביתה טובה, לא מספיק חזקה, אבל אם זה לא משה אוחיון... אדום צהוב מול העיניים שלה כאשר היא תוקפת את הרחבה. רפאלוב מצליח להשתחרר! והכדור הזה יוצא החוצה! איזה החמצה של ורד. רפאלוב עם עבודה טובה מאוד בצד שמאל, מפעיל הרבה כוח, משתחרר, ותראו את ורד מגיע כאשר הוא מנצל את העובדה שההגנה של אשדוד חורפת. אבל הוא מצליח מכאן להחמיץ. כן, זה היה צריך להיות ה-1-0, אני חושב ש... דן ורד עוד פעם עם הכתף לדעתי, הוא עבר ניתוח, יצר לו הכתף, תראה מה קורה איתו עכשיו. אוי אוי אוי. אוי אוי אוי. הוא רץ שם לעבר הספסל, והספסל רץ אליו. יצא לו הכתף מהמקום. הסיבה שעידן ורד לא מפסיק לבכות, זה הכתף שבה הוא עבר ניתוח, והרופאים מאוד מאוד חוששים שזה פגע באזור הניתוח, מה שאולי יגרום לו להיעדר תקופה מסוימת מהמגרשים. אבל שחקן צעיר בשיא הקריירה של רפאלוב, יש לך הרגשה שאם מישהו יעשה משהו במשחק הזה, זה הבחור הזה, רפאלוב. קולמן נותן לו בחזרה, עובר יפה, עובר עוד אחד, מכניס את הכדור מצוין, הנפתל, זה שלום! שקל יוצא מצוין מול אזולאי. אבל אמרנו לכם, רפאלוב פנומן. שוב אנחנו רואים מבצע גדול של רפאלוב, עובר מתי שהוא רוצה, תנועה נהדרת של אזולאי, יציאה, תראה, היציאה של שקל, כשהוא היה קרוב לאזולאי, מנעה ממנו לפעות לכל השאר, וגם, אתה יודע מה, שחקן גדול ממצב כזה מנסה להקפיץ את הכדור, אבל בוא ניתן לו את הקרדיט על התנועה ועל הניסיון נפקה לאזולאי. תחכה עוד שנייה שתיים, זה מישהו שיבוא מאחור, נבוא בכל אופן הגיע בריצה. מה קורה למכבי חיפה? אוחיון יכול לנצל את זה. עוד הזדמנות למשה אוחיון! והכדור נכנס! הכדור נכנס וזה שער של אשדוד, ומגיע לאשדוד לכבוש את השער. מכבי חיפה לא יכולה להרשות לעצמה טעויות כאלה כמו הטעות שהביאה לשער הזה. אשדוד יצאה מחדרי ההלבשה לקראת המחצית השנייה, כאשר היא מצוינת. 7 דקות נהדרות. תראו את הטעות הזאת. איזה איבוד כדור, איזה... פשלה של קולמה. אוחיון מנסה בפעם הראשונה ומוצא את השער בפעם השנייה. שער חמישי העונה של משה אוחיון והראשון שלו מפנדל, ואשדוד עם 1-0 מדהים בקריית אליעזר. שער ענק של משה אוחיון, שער סדר. מכבי חיפה ממשיכה לפשל בהתקפה, אבל נהנית עכשיו מהעבירה הזאת של קינג. אולי קאפה ניקח את האחריות. שניהם בכל מקרה שם. ניר לוי מנסה להקפיד על החומה. קאפה משאיר את המלאכה לרפאלוב. רפאלוב עובר! והכדור נכנס! שוויון! שער נהדר של רפאלוב! שקל הגיע לכדור הזה, אבל לא הצליח למנוע את הכניסה שלו. ומכבי חיפה בדקה 72 מאזנת ל1-1. כן, ביתה יפה, ביתה נקייה של רפאלוב, לא מספיק חזקה, לטעמי שקל חייב להגיע לכדור, היה לו מספיק זמן, מספיק ארוך גם אם היד הוא נוגע בכדור. לא, הכדור פוגע בעמוד וניתז משקל פנימה, ככה זה נראה לפחות. בכל מקרה, יש שער ואלישע לוי יכול להירגע קצת. ושם שיחזיר ביטחון לחיפה והיא תשלח הרבה שחקנים קדימה, היא תנסה להבקיע עוד שער בשביל לנצח את המשחק. לדעתי חלק גדול מאוד. חשוב, והדבר הנכון זה לתת לרפאלוב את הכדור, והנה מגיע מסיללה והכדור החוצה. אסור לעשות טעויות, מכבי חיפה למדה את זה כאשר ספגה את השער שלה, אשדוד לומדת עכשיו כאשר רפאלוב נחוש מדויק, מה שאי אפשר לומר על הביטה האחרונה של מסילה. כן, ושוב ראינו סיבוב ענק של רפאלוב. חמד משתחרר. רפאלוב. חותך רפאלוב! איזה הצלה של שקל! אלישע כבר ראה את הכוכב שלו, לוקח במו רגליו את הנקודות.
אבל שקל, שהיו לו גם 2-3 הצלות יפות במחצית הראשונה, מציל שוב את אשדוד. ראינו פעולה יפה של רפאלו, ועד עכשיו הוא רק בישל שנשא, הוא בישל לברד ולעזולה, עכשיו הוא מנסה לעשות לבד. זה החוצה אל סולליך, והנה השיקה לסיום. תראו את הפנים של ינקה לשחר, את אוזימו. מכבי חיפה עם 1-1 בלבד מול אשדוד.